הרב יהודה צדקה שמע על ילד שהוריו שלחו אותו לבית ספר קונסרבטיבי, מכיוון שהבית ספר התורני הסמוך לא הסכים לקבלו. הרב כתב מכתב חריף למנהל המוסד שבו הוא מתחנן שיקבלו את הילד, אך הם בשלהם. הילד גדל בבית שאינו תורני מספיק, ולכן איננו יכולים לקבלו. למחרת, הרב צדקה קם מוקדם בבוקר, הלך לביתו של הילד, לקח את הילד איתו יחד לבית הספר התורני. המנהל ראה מהחלון שחכם צדקה מגיע עם הילד, מהילים נעלם מיד. הרב צדקה נכנס לבית ספר, חיפש את הכיתה שמתאימה לגילו של הילד, הושיב את הילד לכיסא ואמר למלמד, שלום עליך, זה הבן שלי, ואם יהיו בעיות, תפנו אליי בבקשה. השאיר את הילד בכיתה והלך. זכות הצדיק, חכם רבי יהודה צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף, שמסר את נפשו לעם ישראל, תגן בעדנו, אמן.